שלום חברים, היום אנחנו בסרטון על פריצת משחקים ופה איתי אח שלי, תגיד היי. היי. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני אראה לכם כמה משחקים שפרצתי. סימס פרצתי, עוד מעט אני אראה לכם רק כדי שתאמינו לי. סלינגונג פרצתי אבל מחקתי את הפריצה כי היא משעממת נורא. וגם את קלאש רויאל. לא, את קלאש רויאל עדיין לא פרצתי, נוני. פרצתי את הקובץ שרשום F באנגלית זה, שאני מסמן עכשיו. אני יכול אחרי זה לשחק לך בזה. עוד מעט. זה קובץ שקוראים לו ניו פאקס. זה הפריצה של Clash of Clans. מה זה קלאש? פרצתי את סאבווי סרף. מה זה? משחק, עוד מעט אני אסביר לך. תראה. פרצתי את סאבווי סרף ואת ג'טפק וגם את הד סוקר. זה... לא, נועם, עוד מעט אני אראה לך. וזהו, זה כל המשחקים שפרצתי, ואני יכול עוד ועוד, גם גנגסטר וגאס, גם פיירט משהו, לא זוכר איך קוראים לזה, פיירט קינגס, ועוד כל מיני משחקים. מה עכשיו? טוב, אז בואו נתחיל מסימס. לא, טוב, נו, בואו נראה לך מסימס. אוקיי. משחקים מזה? רק מראים. אוקיי, זה המשחק. לפי המוזיקה שומעים שזה כבר עוד רגע. תראו, אתם יכולים לראות כמה אתה יכול כאילו את זה? עוד אתם יכולים לראות את כמות הקריסטלים, כסף וקריסטלים סגורים. אני אראה לכם את העולם שלי. בתים, יש לי פה עבודות, פארק, פה זה חנות גיטרות וכלבים וכל מיני דברים. תראה את החנות. אז בוא נעבור למשחק הבא. אז רק רגע. המשחק הבא נקרא Clash of Clans. בואו נראה אם הקובץ יעלה, כי לפעמים הוא לא עולה פשוט. נכון. אוקיי, כרגע לדעתי הוא לא עולה. כרגע הוא לא עולה, אני אנסה בסוף הסרטון, ואם זה לא יעבוד אני אראה לכם את זה אחר כך. כאילו בסרטון אחר. בואו נעבור לסאבווי סרף. מה זה? סאבווי סרף. זה דווקא מלך, היה לי את זה פה. יש את זה באייפד. עכשיו יש לי את כל האנשים. כן. אוקיי, זה עולה. 1,200? לא זה. אוקיי, זה האישה שלי, זה זומבית, סליחה על ההפרעות, אני לא יודע מה היה. תראו יש לי פה את כל האנשים שאתם לראות. אז נשאר לי תקוע עם איך קוראים לזה, המפתחות, ב-999 לא עולה, לא יורד, לא כלום, יש לי פה הכל. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על איך לפרוץ משחקים, תרשמו לי בדיסקריפשן. הנה אני יכול לפתוח פה כל מיני דברים, אני לא מקבל מזה באמת כלום. הנה אתם רואים. בואו נעבור למשחק הבא. אז המשחק הבא נקרא ג'טפק. ג'טפק. ולא קוראים ג'טפק. אוקיי, אני יכול זה סתם משהו גרוע בעתיד. זה נפקתי. יש לי את הרדיעה הזאת. הנה, תראו כמה כסף 9 מיליון שקל. תראו, יש לי את הכל. היה לי פה דברים. נכון? יכול להיות שזה ישתלב עם כל הדברים.
בקיצור, זה כל הדברים שיש לי, תראו, אני יכול לשים פה בגדים, פשוט אין לי את כולם, לא קניתי עדיין הכל. נראה לי אני אשים את זה. אז זה היה המשחק ג'טפק, ובוא נעבור למשחק הבא. איך קוראים לו? אז המשחק הבא נקרא הד סוקר. שהוא בכדורגל. נכון, משחק כדורגל, אני לא יודע. נכון, היה לי את זה כבר. אנחנו נכנסים לזה, ויש לנו פה את כל השחקנים. אני יכולה להביא לך? אוקיי, בוא נעשה קיק-אוף ונשחק. תביא, אני רוצה לשחק. לא עכשיו, נשחק. הנה זה המשחק. כפי שאתם יכולים לראות זה באמת עובד. אתה עובד? פשוט אני גרוע נורא בזה, אני לא שיחקתי בזה. מי זה אתה? לא, הכניסי גול. מי זה אתה? אני זה. לא, אני מי סתם. זה יורה? מי זה יורה? זה לא משחק. אחרי זה די, נועם, לא לדבר. זה כזה. נועם תהיה בשקט. לא. אוקיי, אז טוב, אז זה היה המשחק הזה. בואו נעבור למשחק הבא. אין יותר משחקים, סליחה. ואם אתם רוצים שאני אראה פריצות, אז תודיעו לי בדיסקריפשן, ויאללה ביי.